הכל ונעשה את זה ככה ביחד. אז קודם כל מה שביקשתי כאן זה 4 פעולות חשבון כמו שעשינו בשיעור הראשון. כאן מה שביקשתי זה את 4 פעולות חשבון לרוחב, האם אני יכולה לעשות את זה מגיליון לגיליון, מקובץ לקובץ, באלכסון, למעלה למטה וכולי? כמובן שכן. בסדר? אז כאן אני מבצעת את 4 התרגילים, אני מתחילה בסימן שווה, בוחרת מימין, סימן, פעולה חשבונאית, סימן פלוס, ומה אני רוצה, ואותו דבר במינוס, בוחרת את התאים, מתחילה בשווה, בוחרת את התא, איזו פעולה אני רוצה במקרה הזה כפל, ובוחרת את התא שאותו אני רוצה לחשב, enter לקבל תשובה, אני מזכירה לכם, מקלדת המספרים הקטנה מצד ימין בצורת רש, פלוס מינוס כפל וחילוק, מאוד נוחה לעבודה, ואני ממליצה באופן כללי באקסל לעבוד איתה ולא עם המספרים בשורה הרצה. שווה מבקשת קליק לחלק לקליק ו-Enter לקבל תשובה פלוס מינוס כפל וחילוק 4 פעולות חשבון. בסדר? מה ייפתר לי כאן? סדרות, כמו שעשינו 1, 2 ו-3 וביקשנו ממנו להמשיך, ככה אני יכולה לבקש גם עבור כל סדרה שאני רוצה ללמד אותו, בין אם זה כל יום ביום חמישי, או פעם בחודש כל ה-15, או פעם בשנה למשך 10 שנים, אני מלמדת אותו איזושהי סדרה, כמו 2, 4, 6, ניגשת לפינה השמאלית אחרי ש3 המספרים שלי מסודרים, יגידו לי שגם אם 2 זה עובד, בסדר? אני אוהבת שזה ב-100%, אז אני תמיד אעשה שלישייה. עומדת בפינה השמאלית אחרי שסימנתי את שלושתם, התא הראשון לא מקבל צבע אפור, אבל הוא מקבל מסגרת. מהפינה השמאלית גרירה כלפי כמה שאני רוצה. בסדר? והוא ילמד את הרצף שלי וימשיך אותי. עכשיו עשיתי 4 פעולות חשבון, עשיתי כאן את ההמשך של הסדרה, וכאן אני רוצה לדעת מה הממוצע ימי חופשה. תגידו לי מה לעשות. מסמנת את הכל. איפה שהסם, שהסכום האוטומטי, וממוצע. בסדר? עכשיו, אני לא רוצה 13.3333. מה לעשות? נכון, אני מורידה אפסים. אז יש לי כאן כפתור שמוסיף אפסים, ואז אין לי מקום, והוא הופך להיות סולמיות. לא להיבהל, פשוט אין לו מקום, אבל לא מעניין אותי להגיע לכאלה רזולוציות של מספר. אני רוצה להגיע למספר שהוא מספר שלם. אם יש לי 13.3, הוא יהפוך להיות 13. אם היה לי 13.6, הוא היה הופך להיות 14. בסדר? כי אני מעגלת כלפי מעלה, או כלפי מטה. בסדר? תלוי במספר. 4 ומטה למטה, ושש יהיה למעלה. עכשיו, באמצעות עיצוב מותנה, אני רוצה כאן לסמן את כל המספרים שגדולים מ-12. אני מסמנת את כל הטבלה שלי. בסדר? לשונית בית, עיצוב מותנה, מה אני רוצה? את כל מה ש... גדול מ-12 בצבע אדום, נהדר. עכשיו, להרבה מכם, העיצוב המותנה המשיך גם לטבלה הבאה. ואז מה שאני צריכה לעשות זה לסמן את הטבלה הבאה. למה הוא לא סימן לך את ה-45? מה עשיתי? לא שמתי לב. סליחה, לא שמתי לב. חשבתי שזה כבר מוכן. יש 12, אז תודה. אני מסמנת, ואני מבקשת בעיצוב מותנה לנקות את הכללים. זה תמיד בא, הם עושים שתי פעולות. כן. הוא גם נותן לך איזושהי ברירת מחדל, שהוא בוחר. אני פשוט לחצתי אנטר בלי לשים לב. כאן אני מבקשת ממנו לנקות את הכללים, את הכלל של העיצוב המותנה. הוא שואל אותי, האם בתאים הנבחרים, או האם מכל הגיליון? אם אני אבקש מכל הגיליון, כל העבודה שלי הלכה. לשים לב, אני מדברת על גיליון, לא על חוברת עבודה. אבל אם שיחקתי בגיליון ותסמן לי את ההוא ואת זה, ואת זה שצריך לסיים את העבודה, ואת זה שצריך להתחיל את העבודה, כל הגיליון מתבטא לי, שימו לב. בסדר? אז לנקות את הכללים, אני מבקשת כאן רק
מהתאים שאני בחרתי. בסדר? שימו לב אם אתם באמת רוצים את הנושא של הגיליון כולו. לפעמים זה קצת יותר מדי. אני מבקשת שתשימו לב שאת כל המספרים כאן, אני מקמתי איפה? באמצע. בסדר? וכאן את כל המספרים מקמתי? בצד שמאל. בסדר? אז אני רוצה שתשימו לב גם לדקויות האלה. לפעמים אני כן צריכה תאים מסוימים במקומות אחרים ולא הכל בישור לימין. כאן אני מבקשת בעיצוב מותנה בין לבין. בין מה למה? בין 90 ל-100. נלך על ירוק, ירוק, ואישור. ומה יקרה אם אני אשנה כאן את הנתונים שלי? הכל תמיד משתנה לי בהתאם. בסדר? הכל תמיד ישתנה לי בהתאם. 10, 20, 30, מה לעשות? לגרור. קליק ו... כמה שאני רוצה. אני ממשיכה. 18 לרביעי, 25 לרביעי, שני לחמישי ו... גוררת וגוררת ונגררת. גוררת. עכשיו אני בפונקציית איף. אוקיי? פעם ראשונה אני מקלידה, פעם שנייה חלון. טוב? מתחילה בסימן? שווה ומקלידה איף. באמצעות כפתור טאב, אני מתחילה את הפונקציה, פותחת את הסוגריים. איזו שאלה אני שואלת? האם? מה התנאי שלי? מספר ימי חופשה, במקרה הזה C31. מה איתו? גדול. מ-3. זה התנאי שלי. מפרידה את התנאי בפסיק. ואז, במידה והוא באמת גדול. אז גדול. גדול. בעברית. סגור גרשיים. לא, אמרת כן או לא. אז כן. בסדר? בתוך גרשיים. פסיק כדי להפריד. פותחת שוב גרשיים, ואז... סוגרת ו... סוגרת. לא אסגור סוגריים, אין פונקציה. ואז מה, אנטר? אנטר. בסדר? מה יקרה אם יהיה לי כאן 5? בודקת את עצמי. בסדר? קונטרול Z, ביטול פעולה אחרונה. רק בשבילי רציתי לבדוק את זה. עכשיו, בכל אפשרות אחרת, בכל... אני קליק וגוררת הלאה. אבל בשביל רותי אני רוצה חלון. בסדר? הולכת לפונקשן, בסדר גמור, הולכת לפונקשן, מבקשת את פונקציית? איף. מה הוא רוצה ממני החמוד? גדול, 3. מה? הימי חופשה. במקרה הזה C. 32. מה אני שואלת? גדול. מ-3. יצא לי קטן. לא רוצה. זה העניין, שלא... מ-3. מה יהיה הקאפסלוק שלך דלוק? אם אין לך גדול קטן, קאפסלוק דלוק. כן או לא. עכשיו, הכן או לא, יהיו לי. הפוכים, זה הכל. אז אם C2 קטן מ-3, אז כאן יהיה לי. לא. ואחרת יהיה לי, כן. זאת אומרת, גם ויוצא לי, שאני טועה בגדול קטן. נכון, אז אני אהפוך את הטרו והפולס שלי. נכון. באמת, פשוט לשים לב, כי זה קורה המון, זו הטעות הכי שכיחה. גדול, קטן, אנחנו תמיד מתבלבלים. אני רגע לפני האנטר, בודקת את תוצאת הנוסחה מצד ימין, אני כבר רואה שזה כן, אני רגועה, קליק לאנטר, ועכשיו אני יכולה לגרור למטה. בסדר? לעצור רגע. אם אתם